יודעת שהחוזה שלנו נגמר עוד שבועיים. טוב, אז אני אתחיל לחפש לנו דירה בתל אביב? כן, אוקיי. שלום, כמה כיווני אוויר יש? 3 כיווני אוויר, הדירה גם עורפית עם חנייה פרטית. מה המחיר שלה רק? 7,400 שקל. אני רואה שהדירה על כביש החוף, היא עורפית לפחות? לא, היא חזיתית, אבל סוגרים את החלונות, לא שומעים כלום. לגבי הריהוט, יש מיטה? לא. ספה? לא. שולחן אוכל? לא. מקרר? לא. אז מה זה כולל? שרפרף וכיסא. מה הגודל של הדירה? הדירה 15 מטר מרובע, אפשר לישון ארון, שולחן מחשב, ספה, מיטה. ממש דירה קומפקטית מתוקה לאללה. אני רואה שזו דירת מרתף. מבחינת אור, יש לך אור במהלך היום? ברור שיש לו, אבל צריך להדליק אור. מה זאת מיטת גלריה? תראי, זה דירת חדר, ויש לנו שם ארון מאוד מאוד מסיבי. אז לארון התקלנו את המיטה. אז אני ישנה באוויר בעצם? לא. ישנה על מיטה שמונחת על הארון. מה זה אומר שאין כיור? שאין כיור, זה מה שזה אומר. יש כיור באמבטיה. יש שירותים בחצר, בתוך ביתן, אבל אין לך מה לדאוג, זה משמש רק את הדירה הזאת. הבנתי שבדירה אין מטבח. נכון. מה זה אומר? איך היא נראית? נראית כמו דירה רגילה, רק אין ארונות מטבח וכיור, זה הכל. צריך מישהו שפשוט לא בקטע של בישולים. הלקוח אינו יכול לקבל את שיחתכם כרגע. אני לא מוצאת. אולי הדרישות שלנו פשוט גבוהות מדי?